לעבור משימות, ולעבור את האנשים שהם באים ולשנות בנקים. ואם אתם לא מבינים אותי, תבדקו בגוגל. סתם, אני לא גומר בשביל. רק אם אני עכשיו בבולגריה. אוקיי. אולי כשאני אחזור לארץ אני אעשה מיינקראפט. להיות שבוע. אני לא יודע אם אתם אוהבים את הסרטונים, אבל בקצת עזרו לי לפתח את הערוץ. כי אם לא יעזרו לי, ביי ערוץ. אוקיי, אז אני יודעים. אני מסגורה, זה אין דבר. אז היום אני רק אדבר איתכם. כאילו, תגידו, מה הקטע שלכם עם מלחמה וזה? פשוט מלחמים, נכון? כאילו, כסף, נו באמת. אוקיי, אז היום אנחנו נדבר למה כסף לא אמיתי. אוקיי, קסם, כולם, כולם חושבים שכסף זה אמיתי, אוקיי? כסף. אז כולם חושבים שזה אמיתי, זה לא דבר. אבל פשוט מרבים אתכם, מבינים? אם אתם לא מבינים, תתקשרו לקוסם ותסתלו אותו. אני לא מכיר קוסמים, אבל חייתי כמה דבורים מהקבצה כזה. מבלה או לא. אבל נחשו מה? אפשר לעשות מהאצבע. אז הוא כזה לוקח כסף, מפרק, מוציא מהכיס, ושולב. כי היה לנו שום כסף. פשוט עמוד. מבינים? אם מתאים לכם מהפופי כזה, משהו, אז כנראה פשוט מישהו לוקח מהכיס, מוציא בזה. מבינים? כסף זה רמאות. נדבר עוד מעט על מיינקראפט. יום טוב.